שלום, אני אגר וזה גל, ואנחנו עושים פרויקט גמר בשנה ד' באוניברסיטת בן גוריון, במחלקה להנדסת תעשייה וניהול, בהנחייתו של פרופסור הלל ברגרה. נושא הפרויקט הוא תקשורת בין צומת מבוזר לכלי רכב. בפרויקט אנחנו מייצאים נתונים מאימולטור רמזור לרשת האינטרנט, ומקבלים את הנתונים מהאפליקציה הייעודית שפיתחנו. נתחיל מהאימולטור שקיבלנו מחברת ווימזור. האימולטור מדמה את הפעילות של בקר הרמזור בצומת בבאר שבע של רחובות רגר ואביטל הצדיק. מצד ימין אפשר לראות תצוגה של כל הרמזורים בזמן אמת בצורה רציפה, ומצד שמאל אפשר לראות את כל הסטטוסים של הרמזורים ברגע נתון. כל הנתונים האלה מיוצאים בעצם לקובץ טקסטואלי לפורט של המחשב, שהוא בעצם רכיב במערכת ההפעלה שניתן לגשת אליו. הנתונים אנחנו מקבלים אותם כל שנייה, ואפשר לראות כאן שכל תו בעצם מייצג סטטוס של הרמזור ברגע נתון. זאת אומרת, מה הצבע האור ברמזור. המחשב שמריץ את האימולטור לרמזור מחובר בכבל רשת סטנדרטי אל מחשב זעיר מסוג רסברי פאי דגם 3. מחשב הרסברי פאי מחובר לרשת בחיבור וי-פיי ומותקנת עליו מערכת הפעלה מסוג אובונטו. אל המחשב הזעיר מסוג רסברי פאי 3 חיברנו מסך ומקלדת ועכבר אלחוטיים. כרגע אני נמצא בתוך מערכת הפעלה אובונטו. בתוך מערכת הפעלה הפעלנו תוכנת בלו-ג'יי, שהיא בעצם תוכנה שהמטרה שלה זה לקרוא ולהפעיל קבצי ג'אווה. בתוך תוכנת בלו-ג'יי כתבנו אוטומציה, שמטרת האוטומציה הזאת היא לקרוא נתונים מהפורט של המחשב שמחובר לרסברי פאי בחיבור רשת, ולשגר את הנתונים האלה לרשת באמצעות פלטפורמת פאבנאם. פאבנאם היא פלטפורמה להעברת נתונים בזמן אמת דרך האינטרנט. לצורך הפרויקט פתחנו ערוץ ייעודי שאליו משוגרים בזמן אמת כל הנתונים שמתקבלים מהאוטומציה שכתבנו אודות סטטוס הרמזורים בצורה הטקסטואלית שלהם. אפשר לראות כאן למטה שקיצרנו את הנתונים כך שהם יישלחו בצורה יותר קומפקטית. הנתונים מגיעים באותה תדירות שהם נוצרים, זאת אומרת כל שנייה. כחלק מהפרויקט נדרשנו לפתח אפליקציה לאנדרואיד באמצעות תוכנת אנדרואיד סטודיו. האפליקציה תשמש כאב טיפוס לצורך ניסוי. בשלב הראשון האפליקציה דורשת מהמשתמש מזהה שהוא מספר תעודת זהות שלו. לאחר מכן היא דורשת מהמשתמש שם שלו, וגיל. בשלב הבא, האפליקציה דורשת מהמשתמש את הגדרות הניסוי, כפי שהגדרנו במסמך האפיון, בצורה מלאה. זהו מסך הניסוי העיקרי. בחלק העליון של המסך אפשר לראות נתונים אודות הנסיעה, כמו לדוגמה המהירות, כרגע אנחנו נמצאים במנוחה, והמרחק מהרמזור הקרוב ביותר. כאן אפשר לראות את המפה, אפשר לראות בתוך המפה את המיקום שלנו בנקודה הכחולה, אנחנו נמצאים כעת בתוך האוניברסיטה, ומיקומי רמזורים סמוכים, מה שמעניין אותנו בניסוי, אלה שנמצאים בכביש רגר. בחלק התחתון של המסך אפשר לראות נתונים טקסטואליים של מצב הרמזור, שמתקבלים בזמן אמת מהאימולטור דרך ערוץ הפאבנאם שיצרנו. אפשר בעצם לומר שהאפליקציה עוקבת אחרי הערוץ. הנתונים, כמו שאתם רואים כאן, מוצגים רק לצורך הדגמה ולא יהיו חלק באפליקציה בשלב הסופי.